כי רגליהם לרע ירוצו. התאוות והיצרים מובילים את האדם לרע. כל מה שנדמה לו שהוא פועל לטובתו, שהוא פועל להשיג הנאה, זאת הנאה קצרת טווח. כל העולם בנוי על זה. מגיע לך סוכן ביטוח, מה הוא משכנע אותך? שהוא רק בשבילך. הוא יש לך פוליסת, הוא נדמה לך שהוא ממש המלאך הגואל אותי מכל רע. הוא גדול אנשי החסד בעולם. הוא אפילו מסכים בזבז ערב שלם אצלך הבית, שיכנע אותך שזה טוב. ובסוף אתה משתכנע שכנראה עוד מעט תמות, וצריך באמת להשאיר משהו לאישה ולילדים. ואתה מחר הולך גם לעשות צבא כבר, אם אתה באמת השתכנעת. וכך בכל תחום. האדם בא ומייעץ ועוזר לשני והכל, נדמה לשני באמת שהוא רק לטוב אתה רוצה. אומר לו שלמה המלך, תבדוק את זה על באמת. האם הוא מתכוון לטובתך או מתכוון לטובתו? ברור שהוא מתכוון לטובתו. ולא לטובתך. אז למה שתאמין לו בכלל? כי חינם מזורע, בעיני כל בעל כנף. ואם תאמר לו, אנוכי רואה שהם שלמים איתי וחפצים בטובתי לגרום לי ממון. נעשה אומר לו, הרי שים עיניך והבט על עוף השמיים. כל בעלי כנף מדמים בנפשם שהרשת לחינם מזורה. והתבואה אשר שם, תחת הרשת, נתונה שם בחינם, לטובתם. ולזונותם, באמת אתה יודע שלא כן הדבר הזה. אומר שלמה, אתה יודע מה? הציפורים עפות. ואומרות רשת, מלכודת. שמה עושים? מתחת הרשת שמים גרגיר, חיטה, שעורה, אוכל. והרשת בנויה בצורה כזאת שלהיכנס אפשר בקלות. אם ראיתם פעם רשת. לצאת קשה, כי הציפור כדי לצאת צריך לפרוס את הכנפיים. להיכנס הוא מזדחה. אבל לצאת הוא בנוי על... הנסיקה של הציפור זה עם פריסת כנפיים. הוא לא יכול. הוא נשאר בפנים. לא יכול לברוח החוצה. הוא לא נחש שיוצא מחורם. הוא צריך מרווח. ובכן אומר שלמה המלך, הציפור נוסעת בשמיים, פתאום הוא רואה ככה בחינם אוכל. נו, מצייצים מרחוק, כולם לבוא. אוכל בחינם, יש שבר במצרים. הציפור אחת שואלת השנייה, תגידי, אבל בשביל מה כזה רשת מעל האוכל? אף פעם לא ראיתי כאלה רשתות מעל האוכל. לא, זה סתם קישוט. סתם קישוט. לא, זה לא כלום. ואז הטיפשה הזאת, הציפור, היא תיכנת ברשת. הציפור אומרת, לחינם מזורה הרשת. בעיני כל בעל כנף. זה הציפור. כך גם כאן שואל החכם. מה אתה חושב? שאתה מקבל משהו בחינם בעולם הזה? אתה חושב שיש הנאה אחת בחינם בעולם הזה? אין שום הנאה בחינם. שום דבר, ועד הכל משלים חשבונית, עם מעם, הכל, ועוד ביוקר, ביוקר. מה אתה חושב? כאן, כאן בעולם הזה. לא משנה, כל דבר שהוא. אין שום דבר בחינם. בסופו של סלנטר אומר, שהעולם הזה סופרמרקט, אבל יקר. עד הכל משלמים. אין שום אדם שנהנה בחינם. והחידוש, כמו שאמרנו, שאתה תשלם כאן בעולם הזה. בעולם הזה. זה חשבון שצריך לסגר. אם לא תדע לבלום את עצמך, אם לא תדע להיות פיקח, אלא תחטוף מכל הבא ליד, נו נו. משלם על זה. אבל רוורס אחר כך קשה ללכת, קשה ללכת. כל אחד מאיתנו מכיר הרבה אנשים שאם היו יכולים לחיות את החיים שלהם עכשיו עוד פעם,
אז ככה הם אומרים, היו את זה לא עושים, ואת זה לא עושים, ואת זה מבינים. אבל עכשיו זה, זה מאוחר. מאוחר. ואחרים גם לא לומדים אחר כך. ונופלים, ושוב נופלים, ושוב נופלים, ורק רוצים לקום. ורק אחרי כל נפילה, אם יותר אני לא אחזור על זה, אבל ככלב שב על כאוקסיל של נביא וולטון. ואותו דמיון שכל אחד זורק להם עצם, והם חושבים שזהו, איזה איש טוב. עכשיו אני אעשה חיים. עכשיו הגעתי למנוחה ולנחלה. והוא לא יודע שוב שהוא נכנס לרשת חדשה. רשת חדשה. כמה סיפורים שאני שומע. ממש. לא, לא מספרים. אנשים. אנשים. וזה ככה עשה לי, וזה ככה אמר לי, וזה ככה פיתה אותי, וזה ככה הוליך אותי, וזאת ככה, וזה הכל העולם. מצודה אחת גדולה. מצודה. שבתוך המצודה, בתוך הג'ונגל הזה, יש מלחמת הג'ונגל. כל אחד מנסה לעצות את השני. כולם. מלחמת הכל בכל. זהו. והפיתוי של האדם שהוא חושב שעכשיו הוא ייהנה. די. זאת הולכת השולל הגדולה. כשאדם צריך להציג את עצמו בפיקח, יהיה ערום בעירה. ערום בעירה. הוא צריך לדעת מה פתאום בן אדם אחר מוכן לתת לי הנאה. זה סותר את האופי של האדם. האדם הוא אגואיסט, לא האדם, כל נברא. כל צמח הוא אגואיסט וכל חיה הוא אגואיסטי, זה כל מיני. מה פתאום מוכן לתת לי הנאה? לבדוק, לחפש איפה משהו מסתתר כאן. חינם מצודה הרשת, מזורע הרשת, יש סתם רשת? לא. ואינם לא יזרוק סתם חיטה. אז כנראה שהרשת היא משהו. למרות שאני הציפור, לא, בספר ציפורים לא לימדו אותנו על רשת. בספר ציפורים מלמדים את האמא, מלמד את הציפור הקטנה, מה זה תולעים, מה זה שורשים, איך בונים כן. היא לא לימדה אותה מה זה רשת. ספר ציפורים לא לומדים. אז הציפור חושבת שזה סתם. כי אמא שלה לא אמרה לה על רשת. כי אותם שהלכו ברשת, ערו שם. כך גם כאן. אותם שנפלו לתאוות וליצרים, נפלו שם. ולא יוצאים משם. כמו שהגמרא אומרת, יודעים רשעים שדרכם לגיהנום, ולא עוד אלא שליבם בריא להם כעולם. הם ממשיכים. זה כבר עבירה גוררת עבירה. כמו בכל תחום שאני יכול להוכיח אותו. אתם תבדקו. מי שמצוי בסמים, הוא יודע שזה היום ונורא. הוא יודע מזה. ולילד שלו אומר, אל תעשה את זה. אבל הוא לא יוצא משם. הוא לא יכול פה. תבדקו, זה בסמים, וזה בזנות, וזה בקלפים, וזה בפשע, וזה בכל דבר. והגיעתי צריך לשאול את עצמי, למה זה? אם הוא או היא יודעים שזה לא טוב, ומקללים את היום שהתחילו מזה, למה לא יוצאים מזה? כי הם לא יכולים. היא צריך כוח אדיר לצאת. כוח אדיר. אז זה הכל דברים שנאמר קיים קונצנזוס די רחב שזה שלילי. מניתי בכוונה דברים כאלה. מניתי בכוונה. אבל הקונצנזוס איננו מעלה ואיננו מוריד מעוצמת הדברים. כלומר, גם אם אני אספור דברים אחרים שאין כזה קונצנזוס, וזה לא כל כך נורא, וזה לא בטוח, וזה לא אומר שזה לא רע. הסכמת בני אדם איננה נאי לרע ולטוב. הבאתי זאת רק כראיה, שגם בדברים שמקובל על רוב החברה שזה רע, למרות זאת מי שבפנים לא יכול לצאת. אם כן, כך גם כאן.
מי שנכנס לתאוות, ליצרים, לחיים בלי רסן, קשה לו לצאת. והוא נותן לכל זה לגיטימציה שזה לא נורא, שהוא רק נהנה. ושהסבל רק מקרה. ושהסבל איננו תוצאה, אלא בסך הכל הוא נהנה. בסך הכל הוא נהנה. כי אם מישהו היה חי עם עיפרון ביד, היה יודע שברגע אחד של הנאת היצר, הוא משלם בהרבה הרבה רגעים ושעות, ואולי חודשים ושנים, של ייסורים, של כאבים, גופניים ונפשיים. וכנראה גם משלם בעתיד עוד הרבה. זה דבר שאפשר לבדוק אותו. דבר שאפשר להבין אותו בשכל פשוט. ולמרות זאת אין האדם עושה את זה. כי אדם אומר שהרשת זה סתם. והם לדמם יערובו, יצפנו לנפשותם, כנורחות כל בוצע בצה, את נפש בעליו ייקח. כשהצייד עורב עליהם להרוג אותם, את הציפורים. יצפנו לנפשותם, או שיצפינו עצמם בגדי שיפלו ברשתם ויהיו צדים אותם בחיים, בעוד שהנפש בהם, כדי למכור אותם. כנורחות כל בוצע בצע, את נפש בעליו ייקח. כלומר, כן הוא הדרך של הרעים הרוצים לגרום ממון, ובגדי שיהיו יכולים לקח על ידי זה הנפש של הבעלים של הממון. למעשה הוא רוצה לא רק את הממון, הוא רוצה גם את הנפש, את הכל, שום דבר לא לשיר. זה רק אמצעי. והנמשל הוא, לכל העניינים שיפתה יצר הרע לאדם לכעס או לתאווה, אינו יודע אם הוא מטענות היצר הרע או מטענות היצר הטוב. כי יצר הרע אומר שלטובה כוונתו בכעסו, כדי לנקום ברשע או מצווה לתגרות ברשעים וכדומה, וכן לחמדה שיהיה לו ממון לתת דקה וכדומה. כן, זאת היא הבעיה הראשית. היצר הרע שדוחף את האדם לרע, עוד נפתה אותו שזה לטוב. ועומד האדם נפוך, אז זה טוב או לא טוב. יש פנים לכאן ויש פנים לכאן. מניין לדעת אם אני הולך בדרך טובה או לא טובה? טסט, אנחנו מגיעים תמיד בטסטים. איך? איך נבדוק? אומר שלמה המלך בחוכמתו, אם יפתוך, פירוש חף שרצונך בכך ודאי ומטענות היצר הרע, ואל תווה לשמוע לו כלל. כי אף שאומר שמצווה כוונתו, איך אפשר שיהיה כוונת היצר הרע לטובתך? הלא הוא רוצה להרוג אותך בעולם הזה ובעולם הבא, לפני שרצונך בכך ודאי את היצר הרע. כמו שמרו חזל, צדיקים יצר טוב שופטם, פירוש. צדיקים שכבר נשברה תאוותם, ואין להם תאווה כי אם לעבודת הבורא יתברך שמו, יצר טוב שופטם שתחילת רצונם הוא ביצר הטוב וכן כולם. כן, נותן שלמה המלך טסט. והטסט הוא זה. אם תכף שבא לך המחשבה, רצון, אתה ממהר לעשות את זה, סימן שזה מייצר הרע. אם זה הולך לך קשה, סימן שזה מייצר הטוב. מסיבה פשוטה. בקהלת הוא אומר, יצר הרע נקרא מלך זקן וכסיל. מפני שכל האיברים שלו, כל הגוף, כל הגוף שייך ליצר הרע, צריך לזכור. למה? הגוף נהנה מיצר הרע. כל המערכת של הגוף, כל העצבים, אין להם שום הנאה, אתה יושב לומד תורה על הידיים שנאה. לא. למערכת של הגוף אין. אז אם בא לך עכשיו מחשבה לעשות משהו, וכל הגוף נדלק ורץ, אבל לפנים זה למצווה, וזה טוב, זה בלוף גדול. בלוף. סימן שזה בשביל הגוף. כל אחד דואג לעצמו. כמו שדיברנו.
ואם הגוף תקף בשריקה הראשונה רץ כחת מקשת, סימן שזה הכל יצרים. זהו. הכל טיח מלמעלה, בלוף. עובדה, שבא לך איזה מצווה, טוב, אתה עושה, אבל לאט, והולך, ופתאום נזכר, ולא תמיד, וזה, כל פעם נרבה המנוע, צריך לכתוב מחדש. וכל פעם אתה מסתכל לשעון, הוא כבר נגמר, זהו. שהגוף הוא יושב על קוצים. זהו. סימן שזה רע, זה הטסט. טסט. אם אתה תכף ומיד רוצה לעשות את זה, בחשק גדול, או זה חשוד מאוד, חשוד. לבדוק. צדיקים יצר טוב שופטם. כלומר, הרגל נעשה טבע. אחרי שבאדם מתרגל ל-10, 20, 30 שנה באמת רק מצווה, וכל פעם עבירה ברקס, ומאוד הוא רוצה לעשות זה, מדכא את זה. הוא מצליח ליצור לעצמו מערכת הפוכה. כמו שדוד המלך אומר, חשתי ולא התמעמדתי לשמור משפטי צדקיך. אני רק מצווה רץ. זה אינסטינקט נרכש. שיניתי את כל המערכת, הפכתי אותה. פרק א', פסוק חף. חוכמות בחוץ תרונה, ברחובות תיתן קולה. לפי שארבעת הגזלנים הנזכרים לעיל, כולם אמרו נערבה, נצפנה. אבל החוכמה שהיא התורה אינה כן, אלא בחוץ תרונה ברחובות תיתן קולה. ואינו מתיירא ואינו מתבייש בתורה. כל ארבעת הסוגים של האנשים שזוממים לחטא, זוממים לפשע, הצד השווה שבהם שהם צריכים לעשות קנוניות, צריכים להתחבא, צריכים להסתתר. לעומת זאת, האמת נבחנת בכך שהיא איננה חוששת, שאין לה מה להסתיר, שאין לה מה להתחבא. חוכמות בחוץ תרונה. מקודם נאמר, יערבו, יצפנו, אורחות, בין מחמת המקום מחפשים מקום מסתור, ובין בדיבור מסתחבים ומסתתרים. לעומת זאת החוכמה היא בחוץ, והיא נותנת את הכל, איננה מסתתרת. והעניין שגם העולם נחלק לשניים שהם ארבע. מקודם לגבי האנשים שעורבים לדם, האנשים שזוהמים פשע, הייתה לנו חלוקה של שניים שהם ארבע. וכך גם בחלק הזה. העיירות והאדמה, שהן השדות והדרכים, ובכל אחד שניים, בעיירות העיר עצמה, ושער העיר, ששם יושבים השופטים והזקנים, כמו שנאמר, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. ועלתה יבימתו השער, אבחן כמה פעמים. והאדמה שלפני העיירות גם כן נחלקת לשתיים. והיינו מה שלפני העיר ששם מוכרים צורכי העיר, והוא נקרא רחוב העיר, ולכן הזקנים והשופטים יושבים בשער העיר, סמוך לרחוב, לשפוט בין איש לרעהו בדברים הנעשים ברחוב, ומה שרחוק מן העיר הוא נקרא סרטיה ופלטיה. כן, כשהוא מחלק את המבנה החברתי, הוא מחלק אותו לשתי חלוקות, ולאחר מכן שוב לשתי חלוקות משנה. על החלוקה הראשונה, הערים, יושבי הערים. על החלוקה השנייה, אלה שיושבים מחוץ לעיר.
וגם זה מתחלק לחלוקת משנה. העיר עצמה, א' התושבים, ב' השליטים, השולטים, השופטים. גם אלה שיושבים בפרובינציה מחוץ לעיר, ישנו החלק שמגיע אל העיר עם השיווק, וישנו החלק היצרני בשדות, במקומות המרוחקים. הם לא מגיעים לעיר בכלל. ישנו מעמד ביניים תמיד. וכן הדיבור נחלק לשניים שהם ארבע. קול ודיבור. והקול נחלק לשניים. דיינו מרחוק אין שומעים את הקול, רק קול עברה לבד. ואין ניכר הקול. וזהו הנקרא רינה. בקירוב קצת אז נקרא הקול, אבל עדיין נשמע דיבור כלל, רק הקול. והדיבור גם כן נחלק לשניים. אם כן, שמתם לב, הקול יש לו ביטוי חד ויש לו ביטוי עמום. דיבור זה דבר ברור יותר. ושוב חלוקת משנה. דיבור הוא קריאה. היינו ברחוק קצת, אף ששומעים הדיבור מכל מקום, אין יכול לדבר הקוראים שיבוא אל המדבר. וכשיתקרב אליו, הוא מדבר איתו. וזהו חוכמות בחוץ. לאותם העומדים עדיין מרחוק תרונה, אין שומעים רק הרינה. ברחובות שמתקרב לרחוב, אז תיתן קולה. כן קר גם כאן. החוכמה, כשהיא מרחוק, כשאדם לא מתקרב אליה, היא נשמעת בצורה עמומה. חוכמות בחוץ תרונה. זאת רינה. רינה זאת כמו איזה תזמורת, שאנחנו הולכים ברחוב, שומעים מרחוק שיש באיזשהו אולם חתונה, שומעים כל רעש גדול. אבל אנחנו איננו מבחינים בתווים הדקים, ודאי לא במילים שמאן דהוא משמיע בתוך הרעש הזה. רק כשמתקרבים ברחובות, כשזה ברחוב עצמו, שנמצא הכל, אז תיתן קולה. אז שומעים כבר דבר ברור יותר. אבל גם זה עוד לא הכל. בראש שומעיות תקרא, בפתחי שערים בעיר, אמרה התומר. כאשר נתקרב אליה, אז אמרה תומר. תומר כל אמרה. והיינו שהתורה גם כן נחלקת לשניים, שהם ארבע. והם פשט וסוד. ובכל אחד שניים. בסוד, סודות עצמן ורמז, והוא פתח השער לסודות, ובפשט, דרש ופשט. חוכמות בחוץ לאותם העומדים בחוץ עדיין אינו מראה להם רק הפשט. זה הדבר החיצוני. פשט אפשר לתת לכל אחד, גם מרחוק. פשט בתורה מלמדים גם לילד פשוט, לילד קטן. וזהו תרונה, שזהו רינה דאורייתא. זה קול. זאת משמעות כללית, כללית מאוד. וזהו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה. במקום רינה שם תהיה תפילה. כי היו מלמדי תינוקות שלהם בבתי כנסיות, כבר מדרשך ובשאר המקומות. ששם היו מלמדים רינה דאורייתא, שם תהיה תפילה. ולמה השתמש הפסוק בלשון רינה? מפני שהבניין שימש לשתי מטרות. א', לתפילה, ב', אותו בניין שימש גם ללימוד תורה לתינוקות. וזאת היא אותה רינה, לשמוע אל הרינה ואל התפילה. במקום רינה, שם תהיה תפילה. לימוד התורה מכונה איפה רינה, ומי ששמע באמת
תינוקות, ילדים, לומדים תורה, הם לומדים במנגינה. מנגינה. זו דרינה. זה קול של שירה. ברחובות שהוא הדרש שמרחיב ההלכה, שם תיתן קולה. בראש המיות תקרא בפתחי שערים, הוא רמז שהוא פתח השער בעיר שהוא בפנימיות התורה. סוד המראה תאמר, תאמר להם כל המראה וסודותיה. זאת אומרת, רק מי שמתקרב לשער עצמו, מתקרב אל התורה, התורה מתקרבת אליו. ואז היא חושפת לו את פנימיות החוכמה.